אני לא יודע, עדיין לא כתבתי אותו. אתה עוד פעם מסתבך. את באמת לא מאמינה שאני מסוגל להשלים שני מחזות בחצי שנה, מה? אני מאמינה שאתה יכול לעשות כל דבר כמעט, אם אתה באמת רוצה אותו. רק שבדרך אתה הולך לאיבוד. תראי, היה לי הרבה זמן לחשוב בימים האחרונים. את והילדים והעבודה, הדברים הכי יקרים לי בחיים. כל ההתחלקויות שלי, המעידות שלי, הפשלות. בגידות. בוא נקרא לילד בשמו. בסדר, בגידות. אף פעם שזה לא בדיוק בגידות, כי אם את שואלת אותי בגידה... אסף, תעשה לי טובה. בסדר, אני לא... לא אתווכח עם מה שאת מרגישה. גרסיה, קרידו. אני רק רוצה שתדעי ש... לא באתי הנה בשביל הריב, אני... מה שבעצם רציתי להגיד זה שאני... נורא רוצה לחזור הביתה. אני נורא מתגעגע. אלייך. לילדים. לא הייתי רוצה שכל זה יתפרק לנו. מה את אומרת? אתה חוזר הביתה? בתנאי שאנחנו מתחילים לטפל בבעיות שלנו ברצינות. יו יו, איקונו, חידש פספוסים יותר. בדיוק היה הכל נופל לכולם מהידיים, כי טיפול הוא לא מקום שנעים לאחר אליו, ואת זה למדנו אחרי האיחור השני שלנו. אני מוכן, שבע! אני יוצא מתוך נקודת הנחה שההחלטה לבוא לכאן משותפת לכולכם. יפה. כי יש כמה מחויבויות שכרוכות בהחלטה הזאת. אנחנו כולנו נכנסים יחד להרפתקה שמחייבת נטילת אחריות. זה מתחיל בדברים קטנים, כמו לכבד את כללי המכון. לבוא בדיוק בשעה שנקבעה. טוב, תראה, היו פקקים היסטריים. כן, זה נורא מה שקורה בתנועה בשעות האלה. אבל צריך לקחת את כל זה בחשבון. טוב, אנחנו גם לא ממש חייבים לדעת. אנחנו נשתדל להיות יותר דייקנים לאבא. בסדר. אז מי רוצה להתחיל? לכם אני אצלם את הטיפולים שלנו? מה? מה זאת אומרת לצלם? יותם, הוא מתעד הכל. כלומר, הוא מצלם כל מה שקורה במשפחה, ואני אמרתי לו שאני לא חושבת שתהיה לכם בעיה לאפשר לו לצלם גם כאן. מעולם לא ביקשו ממני בקשה כזאת, אבל... אני חושב ש... כן. Thank you.
אז... אני רוצה להתחיל. אני מציע שנתחיל ב... ומה ציירת לנו כאן? את הטיפול. יפה מאוד. את יכולה לספר לי מי כל האנשים האלה שציירת כאן? זה אתה. למה אני הכי גדול? כי כולם מפחדים ממך. כן. זאת אמא בינונית. זה שאול. זה יותם. כן. זה אבא. וזה תניה שאתה ארץ פה ומציירת אתכם. מעניין. אני מציע שאני אשאר קצת לבד עם אבא ועם אמא. אתם תצאו ותחכו בחוץ. יש לכם השערה למה הילדה מציירת את כל הדמויות בלי פה? אנחנו יכולים, אני חושב, להפסיק אותו, לא? אנחנו רק התחלנו. כן, אנחנו קולטים נועה מהר, לא? הילדים די אינטליגנטים. אנחנו הולכים עם זה הפעם עד הסוף. אתה לא עושה לי את זה. לא, לא, לא. עד הסוף. לתת להם את השניצלים. הנה השניצלים הגיעו. אני יודעת שזה מה שאתם אומרים. יש קטשופ על השולחן? איפה קטשופ? אה, הנה הקטשופ. אוקיי. הכל בסדר, פרסיוסה. לא, לא, לא. ילדים. בואי, שבי. ילדים. אלמה, למה איתך? אני לא, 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 תודה. את בדיאטה. לא, לא. תבואו לכולם. תבואו לכולם. תיאבון ילדים בתיאבון. תוכלו לבריאות. אז מה? אל מלא. מתי ההורים מגיעים? יש כבר תאריך? הכל בעצם כבר גמור. הבית, הרהיטים, החנות, הכל נמכר. אבא רק צריך להתאושש מהטיפול האחרון. וכאן הדירה מוכנה? אנחנו מחפשים להם איזה סידור. לא, לא, לא. שום סידור אתם לא צריכים לחפש. יש לנו בית גדול עם המון חדרים ריקים. הם מוזמנים להיות אצלנו כמה זמן שזה רק דרוש. תודה רבה. צבי, מה אתה אומר? מה יש לי להגיד אחרי שאת סוגרת עניין? אבא, מה אוכל אותך? מהרגע שנכנסת לכאן, אתה נראה כאילו אתה... כאילו מה? אולי נעזוב את זה? לא, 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 מה? שיגיד.
הוא דווקא עלה על נקודה חשובה. מה הוללנו לך הפעם? תראו, אמא ואני מנסים לעזור לכם כל הזמן. גם עכשיו עם ההורים של אלמה. צבי! מותר גם לי להגיד משהו בבית הזה? בבקשה. רק תחשוב פעמיים לפני שאתה אומר, כדי שלא תצטער אחר כך ותבוא לבכות לי שאולי אמרת משהו שלא היית צריך להגיד. טוב, מריאם. אני חושב על זה מהרגע שנכנסתי הביתה. אתה... אם לא אכפת לך, אתה יצרת איזה מתח קטן, אנחנו מחכים למוצא פיך. המכונית שלכם. כן. מה עם המכונית שלנו? שלכם. אם הייתי יודע שתהפכו את הסוברו לפלטפורמת תעמולה לכל השטויות האנרכיסטיות שלכם, לא הייתי נותן לכם אותה. צבי, תרגע. רגע? את יודעת מה? מרוח להם שם על החלונות? היא עוד חונה מול הבית המכונית. שמיר צריך להיכנס אליי עוד מעט. זה מה שהוא צריך להיות? הוא נכנס לכאן? לרדת מהגולן, לחלק את ירושלים, להשתחרר מהשטחים? מה שנשאר זה רק לתת המלצה לעם היהודי שחסל את עצמו במו ידיו כדי להשיג את השלום המיוחל במזרח התיכון, שמדינת ישראל תאבד את עצמה לדעת. זה מה שאתם רוצים. אתה יכול לקחת את המכונית בחזרה כבר עכשיו. תודה רבה. אלמלה, לא צריך להיות כל כך דרמטי. צבי לא התכוון באופן מעשי. שום מפרשת את הכוונות שלי. אז כדי למנוע אי הבנות, אני אפרש את הכוונות שלי בעצמי. או שמורדים את הסטיגרים מהמכונית אם הם רוצים להחזיק אותה. אבא, עצור כאן. די. טוב? די. נעמה מתוקה, למה את לא אוכלת? הנה המפתחות. תודה רבה. על הדבר. השתגעת, אנחנו צריכים לנסוע מכאן למכון. אתה תיסע באוטובוס, אדוני היקר, לא באוטו שלי. אתה נורא מפחיד אותנו. אותך שום דבר לא מפחיד, על מה אנחנו כבר מכירים את זה? את גיבורה גדולה עם נשים בשחור ונשים בוורוד וארבע אמהות ושלוש אלמנות ושתי מדינות לשני עמים, רק הבעיה היא שאין לך אלוהים אחד. מה אתה חושב שבגלל שאתה עוזר לנו לפעמים אנחנו צריכים להתבטל בפניך? לא להתבטל, להתחשב ברגשותיי. להתחשב ברגשותיך זה בטח גם להצביע ליכוד. לא, מה שאתם עושים מאחורי הפרגוד זה ענייניכם הפרטי, אבל אם את כבר שואלת, כן. מאוד נעים לדעת שאתם שמים במעטפה את הפתק של מחל, ולא את הפתק של רקח או השד יודע למי אתם מצביעים. אתה מבין עכשיו למה אני לא רציתי את האוטו הזה? מה אתם רבים, אלוהים אדירים? הדבר שאתה אף פעם לא תבין אותו, על עקרונות. אבא די, נמאס לשמוע את העקרונות שלך. אתה לא תגיד לי, אבא נמאס כבר! אין לו שום חוט שדרה פוליטי לזיקית הזאת. אני לא שכחתי לך מה שעשית לי ב-77 עם מכתב הקצינים. אתה מדבר על עניין שקרה כבר לפני יותר מ-20 שנה. אי אפשר בכל ויכוח לחזור שוב ושוב אל האמבות. לא תגידי לי אמבות על המכתב הזה. זה היה קו פרשת המים. לא הייתי צריך לשמוע בקולך, זה בושה כזאת. בגין בעצמו התקשר כדי לשאול. היא שמעה את הסיפור הזה כבר 20 פעם, די. גם אנחנו. הוא שאל אם האסף לזר שחתום על המכתב של הקצינים, זה אותו אסף לזרצ'יק שהוא היה בבר מצווה שלו. מה יכולתי להגיד לו? זה בטח טעות. ושהבן שלך בחיים לא היה חותם על מכתב של שלום עכשיו. זה מה שבאמת אמרתי. אבל די, די. מה זה חשוב? אני לא מוכן לאכול יותר את הביזיונות האלה. אתם צריכים להחליט מה אתם מעדיפים. או עקרונות בלי אוטו, או אוטו בלי עקרונות. אנחנו נשאר עם האוטו. אנחנו נוותר על האוטו. אני עוד לא אמרתי מה שיש לי להגיד.
מה לך יש כבר להגיד? מה שיש לי להגיד. אז תגידי. אם אתה לוקח לילדים את האוטו, כן? אז אני באופן אישי מדביקה על המזדה החדשה שלך כאלה סטיקרים, שהסטיקרים שלהם יחבירו על ידם. את לא תעיזי. לא? לא. מי יעצור אותי? אף אחד לא ענה לשאלה הזאת של סבתא, וגם אף אחד לא קם לעצור אותה. וכמו תמיד, היא ניצחה את כולם, ואנחנו נשארנו גם עם האוטו וגם עם הסטיקרים. ונכנסנו יותר ויותר לעניין הזה של הטיפול שצריך סוף סוף לתקן את כל הבעיות שלנו, וכל הזמן אמא הייתה מזרזת אותנו שנמהר עוד יותר כדי שלא נאחר ונעצבן שוב פעם את המטפל. ומהזרוזים האלה למדתי שיש קשר בין זמן לעבר. א', כי שניהם שקופים ואפשר לראות אותם, וב', את שניהם לא מרגישים כשהם ישנם, ודווקא כשהם אינם, מרגישים אותם ועוד איך. כי כשאין זמן מתחילים להתעצבן ולמהר ולרוץ כדי להשיג את הזמן שחסר. ובסוף, מרוב מהירות, אולי מגיעים בזמן, אבל בלי אוויר. כן, אתם נקדמתם בעשר דקות, יעקב עדיין לא התפנה, בואו תשבו תמתינו כאן. אנחנו הקדמנו? הקדמתם. מיד לפני, כן. בואו, שבו, תמתינו כאן. הקדמנו. הקדמנו. כמה להלחיץ? בואו, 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 בואו. ואם חז וחלילה היינו מגיעים לפני הזמן, אבא היה אומר שיכולנו לצאת גם בעוד שעה וכלום לא היה קורה. ואם הייתה אומרת שכלום גם לא קרה כשהגענו לפני הזמן, ואבא התאפק לו לענות לה כמו שהוא רגיל, כי הוא הרגיש שהוא בתקופת מבחן. אבל אני ידעתי שהוא לא יחזיק הרבה זמן מעמד. לפני שהוא עזב את הבית הייתה איזו פעם שנעמה שאלה אותו מתי הוא חוזר. הוא ענה לה שהוא יחזור כשהוא יגמור, ואז היא שאלה אותו מתי הוא גומר. בבת אחת הוא איבד את הסבלנות כאילו... ואז היא מרוב בעלה חטפה את כיף אסתמה. ומה היה לו להגיד על זה? מה? שזאת מניפולציה כדי להשתלט עליו. זה מה שאתה מרגיש? שמנסים להשתלט עליך? אולי בגלל זה היא לא מציירת פיות. סליחה? בגלל מכשיר האינלציה שלה. כשהוא לא בבית, אז אנחנו משתמשים במכשיר לעיתים יותר קרובות, אולי בגלל שהמשאף מכסה לה את הפה. את יכולה להפין את התקפות האסתמה לפי תקופות או עונות השנה? כל פעם שאנחנו נכנסים למשברים האלה, ההתקפות של המחמירות, יותם משמין ויורד בלימודים, ושאול נכנס למצבי רוח הקשים האלה שלו. את בטוחה שאנחנו צריכים להעמיס עליו את כל החבילה הזאת? אנחנו באים... לא, אני הגעתי לכאן כי כיוונו לי אקדח לרקה, זה הכל. מה אתה חושב על ההסבר של אלמה לגבי הציורים של נעמה? זה מאוד פשוט. נעמה לא מציירת פיות בגלל הטראומה שלה מהסכין המלובן שאני מצמיד לה על הפה כל פעם שהיא מתחצפת או מנבלת את הפה. הוא לא מתכוון לזה, זה חוש ההומור המיוחד שלו. כן, זה ברור לי לגמרי. אבל מעניין למה הוא כן מתכוון. כי גם מאחורי הערות אירוניות או סרקסטיות מסתתרת כוונה. נעמה. אנחנו משלמים גם על הזמן שאנחנו שותקים. שתיקה היא בהחלט חלק מתהליך הטיפול, ונחשבת לזמן טיפול. כי אפשר להגיד את המילים, ואפשר לשתוק אותה. אתה ממש פיוטי, אה? אתה ממש לא רוצה להיות כאן. עד כדי כך אני שקוף. תראה. אם שיקום מערכת היחסים שלך, אם אלמה חשובה... עשה לי טובה, טוב. בוא נעצור כאן. כי אני ממש לא מבין את המושג מערכת יחסים. יש מערכת שמש, מערכת אקלימית, מערכת עיתון, אבל אין מערכת יחסים. יש שנאה, יש רוגז, יש חסד, ויש או אין אהבה. ואם יש אהבה... באהבה לאלמה, באמת על הילדים שלי, למרות שלא תמיד זה מקבל את הביטוי ההולם. אז אם יש אהבה צריך ללוש אותה, לנגוס בה, למצוץ אותה,
ולא לערוך לגביה כל מיני בירורים ולהתאים אותה לנורמות כאלה או אחרות. ואתה יודע מה? אני באמת לא רוצה להיות כאן יותר. Rayas de la camisa pintadas en la piel, dos medias suelas clavadas en los pies y una banderita de taxi libre levantada en cada mano. ¿Te reís? Pero solo vos me ves, porque los maniquíes me guiñan, los semáforos me dan tres luces celestes y las naranjas del frutero de la esquina me tiran azares. Vení, que así medio bailando y medio volando, me saco el melón para saludarte, te regalo una banderita y te digo... Ya sé que estoy piantao, piantao, piantao. ¿No ves que va la luna rodando por Callao? Que en corso de astronautas y niños con un vals me baila alrededor. Hola, ya sé que estoy piantao, piantao, piantao. Yo vivo a Buenos Aires del nido de un gorrión. Y a vos te vi tan triste, vení Boná, sentí el loco vertigo que tengo para vos. Loco, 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 cuando no sé por la ribera de tu sábana vendré con un poema y un trombón a desvelarte el corazón. Loco, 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 con una corbata de te saltaré sobre el abismo de tu escote hasta sentir enloquecí tu corazón de libertad, ya la vas a ver. בכל יום חמישי בטלוויזיה שלכם. יטפל בבעיות ההשמנה שלי בשיעורים, וזה היה נורא. נו, אתה נכנס למים? הם קרים. מה זה? הם קרים. רק ברגע הראשון. נורא קר לי. מספיק עם ההתפנקויות האלה, נו. 10 בריכות והולכים הבית. שרוס, סבא, אני לא יכול. אנחנו החלטנו שאנחנו מורידים את השלושה קילו המיותרים האלה, נכון? כי גם אם בהתחלה הייתה לו סבלנות, נו. פתאום היא הייתה נגמרת לו, והוא היה מתחיל להתעצבן ולצעוק עליי. נו. ועוד יותר גרוע, היה כשהוציא אותי לריצות שלו, שבהן כאב לי נורא בצד. אבל ידעתי שאסור לי להגיד כלום, כי זה מאוד יאכזב אותו. אבל הכי גרוע, היה הזכיות שלו בבריכת גורדון. נו. אל תראה כזה מסכן. נכון? שלוש. צאר. לשם. זהו. זהו. חוף עם הרגליים. טוב מאוד. מצוין. מצוין. טוב, עכשיו שנייה. כן, כן, זהו. לא, בבקשה. קדימה, אימו, עם הרגליים, עם הרגליים. לא! שלושה מטרים אחרונים, זהו. לא! לא! קדימה. לא! כן, לבד, לבד. אבא, אני לא יכול! קדימה, קדימה. אבא! קדימה. אבא! קדימה. אבא, בבקשה! הנה, אני פה. אבא! אני פה. קדימה. שני מטרים אחרונים לבד. לבד. קדימה. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב. יפה מאוד. עכשיו נשארו רק עוד ארבע בריכות, קדימה. מה? דו! קדימה, קדימה, קדימה. לא, אני לא יכול! קדימה! די, תעזוב אותי כבר! צורף לי בעיניים וקר לי ואני כבר רוצה ללכת הביתה! אתה יודע שאתה מפונק? אתה יודע את זה? טוב, צא החוצה, תחכה לי במלתחות, נו. צא החוצה. חכה לי שם! מפונק!
לא יעבוד ככה, אתה יודע? תראה איך אתה נראה. אתה לא מתבייש? לא עניתי לו. ורק רציתי להתלבש מהר, שהבגדים כבר יחסו את השומנים שלי. אבל הוא המשיך. אז אתה לא, מה? אתה לא מתבייש בעצמך. נכון, נסתכל עליי שאני מדבר איתך? אבל שתדע לך שאני כן. מתבייש בך, אתה מבין את זה? תסתכל איך אתה נראה. עזוב את המגבת, רגע. בוא איתי. בוא איתי, עזוב את המגבת. בוא, הנה, אני מדבר אליך. תעמוד כאן ותסתכל על עצמך. תסתכל על עצמך, אל תפחד. תרים את הראש, תרים את הראש ותסתכל על עצמך. תסתכל איך אתה נראה. ותבין למה אני מתבייש בך. ואני עצמתי את העיניים שלי. כי גם בלי המראה אני יודע בדיוק איך אני נראה. אתה יודע למה אתה עוצם את העיניים? אני אסביר לך בדיוק למה אתה עוצם את העיניים. כי אתה נגעל מעצמך. ומה אנחנו נעשה, אה? נסתובב כל היום עם עיניים עצומות? אתה יכול בבקשה להסביר לי מה הסיפור להתפטר משלושה קילו מחורבנים, אה? פונק. לא עניתי לו, והלכתי ממנו לצד השני. ושמעתי אחד מנסה לשכנע את השני לקנות ממנו את המנוי שלו להיכל התרבות בכפר סבא. והשני שאל אותו בשביל מה לו. והראשון ענה זה כדאי, כי זה סל תרבות. והשני שאל מה זאת אומרת סל תרבות. והראשון אמר שבסל יש הצגה אחת של הבימה, ואחת של בית לסין, וקונצרט של התזמורת מראשון, והופעת מחול של בת שבע, והצגת ילדים. אפילו כרטיסים לתיאטרון ילדים יש. אדוני, אבל אני אין לי ילדים. זה רק משל לילדים. זה טוב בסל שאתה יכול להחליף את זה למשהו אחר. אדוני, אם זה כל כך טוב, אז למה אתה רוצה למכור לי את זה? אולי מספיק עם הצילומים האלה כל הזמן. די כבר. אבל למה? כי ככה אני רוצה. ככה זה לא תשובה. יותר מספיק לציין, תן לי את המצלמה הזאת. תן לי אותה בבקשה. אני מבקש ממך, תן לי אותה ליד. יותר, אני מדבר אליך, נכון? ואני לא נתתי לו. המצלמה הזאת צמודה אליי שנים, וזה הוא בעצמו הביא לי אותה. בתקופה שהייתי חולה, כשעוד הייתי ממש קטן. My first Sony. זה באנגלית הסוני הראשון שלי. ואמר לי לצלם ולהקליט כל מה שמעניין אותי. ואני אמרתי לו, אבא, הכל מעניין אותי. אז הוא אמר לי, אז תקליט את הכל, וחייך את חיוך השמש שלו. שאימא אמרה עליו שאצלנו לא צריך לפחד מהפסקת חשמל. צריך רק להצחיק את אבא, והחיוך שלו כבר יאיר במקום המנורות. עזוב, עזוב, עזוב. מספיק לצלם וזהו, הבנת? אני מחזיר לך את המצלמה, אתה שומע? רק אחרי שאתה מוריד 3 קילו. הבנת אותי? אבל למה? ככה. תפסיק לצלם ותתחיל כבר לחיות. אתה לא יכול כל החיים המחורבנים האלה להסתתר מאחורי המצלמה, הבנת? אבל אתה אמרת לי לצלם, אתה אמרת! אתה אמרת לי! אז אמרתי! אתה אמרת! אז מה אם אמרתי? די! עזוב אותה! אמרתי! עזוב את המצלמה! אתה אמרת לי לצלם, אז תביא אותה, נו בבקשה! תביא אותה! אז אמרתי! ככה נשבר הסוני הראשון שלי. והקלטת מגיעה בדיוק עד למקום שבו המצלמה נפלה לאבא מהידיים. ועד היום, אני לא יודע אם השני קנה את הסל תרבות, ואם כן, איך הראשון שכנע אותו.
תן לי את המצלמה הזאת, תן לי. אתה לא מצלם יותר, וזהו. הבנת? אתה מקבל את המצלמה חזרה, רק אחרי שאתם רואים שלושה קילו. הבנת אותי? אבל למה? ככה! ככה! אבל אתה אמרת לי לצלם, אתה אמרת! שמעתי! אבל אתה אמרת! אתה אמרת! מבידה, אתה עוד לא ישן? מה קרה למצלמה? נפלה לי. חדשה, טוב, אני מבטיחה. זה לא מצלמה. זה לא מצלמה. מי בכלל אכפת מהמצלמה הזאת? אבא. הבאתי לך משהו. אתה לא פותח אותה. עכשיו? אלא מתי? עושה לך המון. מאיפה לך כסף להשיג אותה?
שדדתי בנק. צינות, אבא. נשפע לך? שיח צינות. ובשעה כזאת מאוחרת, איפה קנית אותה? אתה סולח לי. אני רוצה לבקש סליחה מכל גרם וגרם בגוף שלך. גם הם סולחים לך. גם הגרמים המיותרים. גם הם. רק בתנאי שלא תציק להם יותר מדי. אידיוט. אני פשוט לא שולט בהתפרצויות שלי. זה לא בגללך מה שקרה במלתחות. אני יודע. ואני רוצה שתדע ש... שגם אם אני כועס עליך, אני אוהב אותך. טוב? אני אוהב אותך בעולם. אני... הכעס שלי יצא עליך, כי... במקרה אתה היית בסביבה. אני בדרך כלל מתפרץ על האנשים הלא נכונים. ומי האנשים הנכונים? אני לא יודע. וזה הצילומים הראשונים שיש לי מהמצלמה החדשה. הנשימות של אבא, וההתמתחות שלו, והשאלה ששאל, כבר בוקר? וחיוך השמש שלו כשהוא הבחין בי עם המון הקמטים שיוצאים לו מקצה העיניים, שאלה הקרניים, והשאלה שלו... נרדמתי כאן, אה? אז נרדמתי כאן? והוא שוב התמתח ונאנח, ושם את הראש חזרה על הקר, ועצם את העיניים, וברקע, כל הזמן קולות נעימים של אמא, נעמה, שאול, מהסלון שמדברים על סתם דברים קטנים ולא חשובים, שאלה הדברים שמהם, כמו שאמא אומרת, בנוי האושר, וכשמדברים עליהם, אפשר תכף לדעת שאף אחד לא מת, אף אחד לא חולה, ולא פרצה מלחמה. ומה שהמצלמה שלי לא צילמה, למרות שהיא הייתה יותר משוכללת ורגישה מזאת שנשברה, זה את הקול של הלב שלי, שהתחנן, שכלום לא יזוז, שכלום לא ישתנה, ושהמצב הזה יימשך, ויימשך,
להימשך לעולם. או, עצרנו את הסוף.